לרוב מתייחסים להכללות מהסוג הזה עם קורטוב של בוז והומור. גבר שאומר ילדים ומתכוון לכסף, צריך לבוא איתו חשבון, ואם צריך אז גם לכסח אותו. מפה, ולצאת באיזו הכללה גורפת ולהגיד שלמעשה שום דבר לא קרה, אין אבהות חדשה, האבות של היום אדישים לילדיהם, לגורל ילדיהם, לחיבת ילדיהם, למקומם של ילדיהם בחייהם. זאת אמירה, זאת אמירה. אז בוא אני אעשה זום, אני אבקש ממך לעשות זום אין, ספר לי את הסיפור. ספר לי את הסיפור שלך, אולי... לא, הסיפור שלי הוא סיפור שאני מנוע מלספרו משום הסכם הגירושין שאני חתום עליו, ואני אכבד אותו. אבל כתוצאה מהסיפור האישי שלי, וכתוצאה מזה שאני איש הציבור היחיד בארץ שיצא מהארון בנושא הזה, היתר, בוא נאמר את האמת, חוששים, הפכתי להיות מין כותל מזרח, ואני מקבל אליי הביתה לתיבת האימייל שלי, 3 סיפורים ביום, בממוצע. עד כדי כך שאני מתחנן בפניהם להפסיק, כי אני לא יכול לשמוע את זה, ואין לי הרבה מה לעזור. אז מה הם אומרים לך, המספרים? הם אומרים שבסופו של דבר, זה לא רק המספרים, זה גם המספרות. כי חלק מהם הם אחיות ואימהות ונשים בסיבוב ב'. המאבק פה הוא לא הבנים נגד הבנות, אנחנו לא בכיתה ה'. המאבק פה הוא לפעמים נדמה לי מול אינטרסים של עורכי דין. אז חכה פה עם האינטרסים של עורכי הדין. לנו יש אינטרס אחד כרגע. לא כמוכם, אתם על הכיפק. מיד נחזור אל ה... לנו יש אינטרס. לא, כי זה הכללות הסכינה. סליחה, יש לנו אינטרס אחד כרגע. חוב לפרסומת ומיד אנחנו נחזור לעניין הזה. The disabled whose scar still never healed. Tonight, I wish to pay tribute to each and every one of them for this important prize. פרסומות, אמר ג'קי לוי, זה לא קרב שבין בנים לבנות, כך אמרת, בין הנשים לגברים, זה אולי קרב בין הצד הזה לבין הצד הזה, קרי עורכי הדין. אז עורך הדין שלום כהן, קודם כל, תקן אולי טעות שאני אמרתי בפגיעה הפתיחה. כן, פשוט חשוב להסביר שההליך שמתנהל בבית המשפט העליון, מי שבעצם נקט אותו, היו שני אבות. שבעצם השיגו על החלטות של בית המשפט המחוזי, ולא הנשים שהיו... נסביר שהמחוזי איזן, זאת אומרת, הוא אמר, גברים ונשים ישלמו, יישאו בהוצאות באופן שווה. בית המשפט המחוזי נתן פסיקה שבעצם ישמה, פחות או יותר, את הדין החל, כל אחד בדרכו שלו, האחת על פי אסכולה מסוימת, והשני על פי אסכולה אחרת, ובכל זאת השיתו חיוב מסוים על האב, כשלמעשה שני האבות באותו מקרה, השיגו על אותו פסק דין והגישו בקשת רשות ערעור לבית המשפט העליון, אולה. שבסופו של דבר בית המשפט העליון הרים את הכפפה והחליט לדון בהרכב מורחב של 7 שופטים. ולדברים שאמר ג'קי. בהקשר שהדברים שאמר ג'קי, שני דברים מצערים שאמר ג'קי. האחד שהוא הרף הוא בכלל את סוגיית עורכי הדין. אני באמת חושב שלשרבב את עורכי הדין כאיזשהו גורם שיש לו עניין אישי בסכסוך הזה. לא אישי, כלכלי. אישי, כלכלי, קצת קשה לי להבחין בין השניים, אבל זה בעצם מסביר בעצם את כל הבעיה בטיעון הזה. כי כפי שג'קי בא ואמר, הסכסוך פה בין הבנים לבנות, אני חושב שזה אבי אבות הטומאה של בעצם החוסר הבנה של העניין הזה. הוא אמר שזה לא בין הבנים לבנות. הבנתי, אבל אני חושב שזה אולי הפעם הראשונה שבעצם אני שומע מאחד הגורמים היותר מעורבים תקשורתית בסיפור הזה, שאולי זה בעצם לא ריב בין הבנים לבנות. אבל לא כך הם פני הדברים. וחשוב מאוד להבין דבר אחד מאוד פשוט. דמי מזונות זה לא כסף שעובר לאימא על מנת שהיא תוכל להשתמש בזה לצרכיה. דמי מזונות זהו כלי שנועד לספק צרכים של ילד. בכל המאבק הזה, בכל המאבק הזה, שכחו גורם אחד, קטן, איזוטרי לכאורה, וזה הילד. צריך לבוא ולזכור, למרות המימיקות שנעשות פה באולפן, צריך לבוא ולזכור שהילד הוא הקורבן של הליך הגירושין. הוא לא בחר להיכנס אליו, הוא לא בחר שהוריו ייפרדו.
הוא בסופו של דבר נקלע לתוך הסיפור הזה, ואנחנו כמערכת שיפוטית צריכה בראש ובראשונה להגן עליו. יפעת, אני ממנה אותך לדופרת האבות הגרושים, תתמודדי. ולמסבירת המימיקות. למסבירת המימיקות. בוא נספר את סיפורו של פי, בסדר? פי. דיברתי איתו גם הערב. הוא מרוויח 11,000 שקל נטו. איש הייטק מצליח, בסדר? לא, נטו 17 בברוטו. אשתו, אישה עוד יותר מצליחה, גרושתו לשעבר, מרוויחה 80,000 שקל נטו. נטו. רגע, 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 שנייה. הם חצי-חצי בהכל, בזמנים, גם בהוצאות הקבועות וגם בהוצאות המיוחדות. בהכל הם חצי-חצי. הוא משלם לה 2,700 שקל לחודש. זה לה. זה לא לילדים. זה לא, זה לילדה אחת. לה. לא לילדים, היא לא זקוקה לזה. זה השמנת, זה הדובדבן שלה, לקצפת שלה. וכשהוא שאל אותה, אולי תוותרי, אמר לו, מה זאת אומרת? חוק זה חוק. זה לא, אם חוק זה חוק, זה לא חוק זה חוק. זה סדום. זה סדום. עכשיו אני אומרת, יש מקרים, מעט מקרים בודדים כאלה, אבל כפמיניסטית, אני רוצה לבוא ולהגיד, מי שהיא פמיניסטית אמיתית, היא צריכה לראות גם את הצד השני. ואני אומרת, צריכים לראות רק את הילדים. ואבא, אבא שהוא אביון, ואבא שהוא רודף, ההוצאה לפועל רודפת אחריו, ואבא שרוצה לשים קץ לחייו, זה אבא לא טוב לילדים, זה פוגע בילדים, ולכן אנחנו צריכים לאזן כאן את המערכת הזאת ולחשוב עליה מחדש. אותי יפעת שכנעה. כן, באמת, כפמיניסטית. כפמיניסטית מאוד. אז אני רואה את הילדים. כפמיניסטית יפעת, אני חושבת שחשוב שנחשוב על לעשות איזשהו תיקון מאוד פורמלי בשוויון, שכל כך יעמיק את הפערים בחוסר השוויון המהותי שכבר גם ככה קיים. אם את מגדירה את עצמך פמיניסטית, ואת בעצמך כתבת על כל האימהות החד-הוריות שכל כך מתקשות לשרוד ביומיום שלהן. אז בואי רגע נסתכל על תמונת המצב המציאותית, כפי שהיא, בשטח. ולא על דוגמה חריגה של פי, אלא על המצב בשטח כפי שהוא, והנתונים מדברים בעד עצמם. אז בית המפגש שלי בשטח באמת עם מאות נשים בחודש. אתה מדבר על שלושה סיפורים, אני פוגשת יותר מ-300 נשים בחודש, שאני שומעת את אותו סיפור שוב ושוב. וכשאת מדברת על הוצאה לפועל, אגב, זאת אחת הדוגמאות שדווקא מחזקת, אני חושבת, את הטיעון שלנו וגם את מה שישי אמר. אם אנחנו מבינים שמזונות זה זכות של הילדים, ואם האבות לא משלמים את המזונות, ונשים, אמהות חד-הוריות, צריכות לפרנס לבדן, כשמלכתחילה המשכורת שלהם היא יותר נמוכה מהמשכורת של הגברים ברוב המשפחות בישראל, 85%, זה לפי נתונים שהם לא נתונים שלי, רק... אבל מדובר על המצבים ההפוכים. אבל אנחנו לא מדברים על המצבים ההפוכים. רגע, שנייה, רגע, תנו לי לסיים. אנחנו לא מדברים, קודם כל אנחנו מדברים על העיקרון. והעיקרון של מזונות הוא באמת שמזונות זה זכות של הילדים, וגם מזונות צריכים להיות משולמים. והעובדה שיש בערך 80,000 תיקי מזונות בהוצאה לפועל של ביטוח לאומי ושל תיקים פרטיים, זאת עובדה כבר שהיא מאוד מאוד קשה, והיא מביאה את כל האנשים שמגיעות אליי. רגע, שנייה. היא מוכיחה שאי אפשר להתקיים. רגע, לא, אבל ג'קי, רגע, לא סיימתי. היא מוכיחה, רגע, לא סיימתי. אבל לא סיימתי, אבל תן לי דקה להשלים את המשפט. אבל קצרי. היא מוכיחה, אוקיי, היא מוכיחה שאי אפשר להתקיים במצב הזה אם באמת לא יהיו לילד את כל הצרכים שלו. ואני מתמודדת כל יום עם נשים שמפנים אותם מהבית. זה לא סותר. ברור שיש צריכה. האישה חייבת להיות עם הילדים, כי המשמורת... אבל האישה גם מחלקלת את הילד. כי המשמורת היא אצלה. יפעת. והיא... יפעת, שני ההורים מחלקלת את הילד, מה קרה? לשיח הזה, מכניסים לשיח הזה. נו משפט. מילים מקוממות. אמא, כספומה, כספומה. רגע, זה הפך להיות... רגע, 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 חברים, בואו נעשה רגע סדר. בואו לא נבלבל, אבל תחזור. רגע, סליחה. אבל גם האימהות משלמות את המזונות של הילדים, לא רק האבות. רק שנייה אחת, ג'קי. א', אני לא מבין מה עוזר לאישה שקורה תחת נטל קיפוח או מצוקה, שדופקים גבר אחר שאין שום עניין איתו. העניין הזה של עוול תמורת עוול לא ברור לי לחלוטין. זה ממש לא עוול תמורת עוול, זה תמונת מצב אשר למזונות. שצריך לאזן אותה. פרקטית, גבר גם במשמורת משותפת לאלה, כמו במקרה שלי, מעביר מזונות לאישה. אין לו שום נגיעה ושום יכולת לפקח איך היא תשתמש. ברצונה... היא תעשה בזה לטורת את הילדים. ברצונה, לא. תעשן סיגריות, זה גם אפשרות. וכאשר גובים מאב גרוש יותר מכפי יכולתו, זה גורם לכך שכשהילדים אצלו, הם חיים בבית
חסר. שתי מים. אבל סטטיסטית. אני אבקש. סליחה. אני אגיד לך איפה הבעיה בכל השיח הזה. ראשית, מכניסים לתוך השיח הזה את המילים המקוממות של אבא כספומט ואבא עני. ומעשנת סיגריות בכספי מזונות, באמת. איפה אנחנו גאים? רגע, יפה, תרשי לי. אני אגיד לך איפה הבעיה. השיח הזה מתנהל, קודם כל, בזירה הלא נכונה. למה בעצם? כי מה בעצם אומר ג'קי? ג'קי קובע את העובדה שלילד צריך שני הורים. אבל אנחנו... אתה לא מתווכח על זה. אבל אנחנו קודם כל באים ואומרים שלפני שהילד צריך שני הורים, הילד צריך לחיות, הילד צריך לשרוד. הילד כשהוא... אין ויכוח על זה. אוקיי, אז כשאנחנו בעצם באים ואומרים, כשאנחנו בוחנים את הצרכים של הילד, אנחנו לא יכולים לבדוק אותם במנותק מהזכות שלו לחיות בכבוד אנושי, מהזכות של אותו ילד לשמר עד כמה שניתן את רמת החיים שלו. אז תסביר לי מה אנושי בזה שחצי מהשבוע הוא יהיה אצל אבא שאין לו דירה ואין לו גרוש וגם את הכבוד העצמי שלו שללו ממנו. אבל יכול להיות ג'קי. תסביר לי איפה זה. אבל כל הנתונים מראים שדווקא גברים מתאוששים. ההוויה שלך בשני בתים. זה משהו שאתה גוזר עליו מבלי שבדקת האם זה בהכרח משרת את טובתו. ומפה ואילך... אני לא בדקתי? אתה עכשיו... אני... שלום. לא אתה בוא חדש. לא. הדיון הזה, אדוני... אתה כמערכת. הדיון הזה... אתה כמערכת. הדיון הזה... כל מה שאני קורא לך כרגע... אתה עושה את הדיון הזה מהפסים. וכל מה שאני קורא לך כרגע... אני לא מפקפק ביושר שלך כעורך דין. אתה כרגע פקפקת ביושר שלי כאבא. לא. אתה אדם... לא נכון. פסול. לא. אתה אדם פסול בעיקרו. כן. כי אני כן בדקתי. אני על זה... אני על זה טבלתי... הנה, זה בדיוק העניין. עכשיו אתה עובר לשירי כאבא. אז יכול מאוד, אתה עובר לסמאות. זה מה שקרה. שלום, שלום. זה לא אקסיומטי, אלא אמפירי. תכניס את זה. ג'קי, רבותיי, רגע. בעוצמת הכל... בין ההורים שלהם. ככל שעוצמת הקונפליקט נצליח להוריד אותה, כך אנחנו נצליח להקל על הילדים. על מנת להוריד את עוצמת הקונפליקט, אנחנו צריכים כמה שיותר באמת לתת כללים מכוונים, ומהבחינה, ובאמת לתת כמה שיותר כלים לשני ההורים. עכשיו, כשהורים לא מתקשרים, עוד משפט אחד, כשהורים לא מתקשרים, ואלה המקרים שמגיעים לבתי משפט, מצבים שבהם יש אלימות, או מצבים שבהם אין תקשורת טובה בין ההורים. במקרים האלה, בוודאי ובוודאי שחייב להיות חוק מאוד ברור לגבי העניין הזה, והזכויות של הילדים צריכות להישמר בעזרת המחוקק ובעזרת קביעה של מזונות, נוכח המציאות שבה רוב הילדים. יפעת, בבקשה לסיום. הצעה, בואו, שיפתחו קופה. שלשם יגיעו כספי המזדונות. אבל צריך שיזבר שבאת השיטה הזאת, יפעת. בני הזוג יכולים לנהל את זה, והם ילמדו לנהל את זה, ונחייב אותם לנהל את זה. ושבבקשה, תהיה קופה, שגם האם תשים שם כסף לפי יכולתה, וגם האב ישים שם כסף לפי יכולתו, ויש כרטיס אשראי שמותר להוציא בו דברים, רק לביגוד, ולחינוך של הילדים, ולכל מה שצריך לילדים. כי כרגע זה לא עובד ככה, מדירים את האב מהאפשרות שלו להיות אחרי זה. לוקחים, משתמשים בו כספומט. עכשיו אני אומרת, ילדים צריכים את שני ההורים. אין ויכוח. חברים יקרים, יש ויכוח. חברים יקרים, יש ויכוח. אני נורא מצטער, אבל... את רואה? אבל ילדים צריכים יקשיב לאיש הזה. וילדים צריכים לשמור. הסתיים לנו הזמן, אני הייתי נותן לך עוד 14 משפטים. וזה לא קורה במדינת ישראל. רגע, חברים. אבל רק נתון אחד, עוזר. 80% מהמשפחות החד-הוריות. אני מבקש רק שנייה. אני נותן לך 10 שניות. אני מודה לך. לא יותר. ראשית, חשוב שיבינו. הילד עדיין הוא במרכז העניינים, הזכות שלו לשני הורים היא אחת ממכלול זכויותיו. תודה רבה. זה אחד. שניים. תודה רבה. עוד משפט. עוד משפט. זהו. בואו נעצור פה. לא. נגמר הזמן. שלום כהן, אני נורא מצטער. שלום מתפייס. אני נורא מצטער. אני רוצה קודם כל להודות לכם. דנה אייזנר לוי ושלום כהן וג'קי לוי ויפעת ארליך. עכשיו אני מתחיל להבין את שופטי בית המשפט העליון. זה נורא מורכב ומסובך. יפה. ואם תמתינו איתי שנייה, אז אנחנו נאמר שלום לדנה וייס.
תראה איזה שקט אני מביאה לך לאולפן, אבל האמת שזה באמת נושא טעון ורגיש, והאמת שקשה מאוד גם לגבש בו... מה הערב במהדורת סוף השבוע? אבל אנחנו נדבר על מהדורת סוף השבוע, אז אנחנו כמובן נביא את כל הכותרות וגם את ה...